ערב טוב. אני גם אגיד תודה בשם המשפחה שלנו לאקדמיה ולאבישי ולכל הדוברים. זה ערב מאוד משמעותי בשבילנו, אני חושבת. אז עם אבא שלי אפשר היה לו להסכים, ורבים רבים, כולל דוברים בפאנל הזה, לא הסכימו איתו. והרי בשביל זה אנחנו כאן בחיים האקדמיים, בשביל לחשוב יחד על רעיונות, בשביל להזין אחד את השני, לא רק דרך הסכמה, אלא גם דרך מחלוקות. אפשר לא לקבל את הפרשנות שלו, את הפשיזם, כאידיאולוגיה סדורה שנולדה בצרפת בסוף המאה ה-19, וחדרה אל ליבה של החברה הצרפתית עד שנות ה-30. אפשר לחלוק על הטענה שלו, שהציונות מעולם לא ניסתה ליישם את האידיאולוגיה הסוציאליסטית שבה התהדרה, אלא העדיפה תמיד את השאיפה הלאומית. אפשר לא לקבל את הגניאולוגיה הרעיונית של האנטי-נאורות כמתפרסת מהמאה ה-18 ועד איזאיה ברלין. ואפשר, מכל מיני כיוונים, כמו שרייף עשה, לחלוק על המחויבות שלו לרעיון שתי המדינות, על האמונה שלו שתהום מפרידה בין אירועי 48 לאירועי 67, וגם על התקווה שלו שיש מקום לשאיפות הלאומיות של יהודים ופלסטינים כאחד, בין הים לירדן. אבל יש דבר אחד שאי אפשר לקחת ממנו, ושממנו כמעט כולנו יכולים ללמוד, והוא אומץ הלב הציבורי והאינטלקטואלי שלו. כיוון שאלו דברים בשם המשפחה, אי אפשר שלא לציין את העובדה שבכל מה שקשור אלינו, למשפחה שלו, הוא היה פחדן חסר תקנה באופן כמעט קומי. כל נסיעה בין עירונית, כל טיסה, כל שינוי בחיים, היו עילה לתרחישי אימה ולשיחות אזהרה נמרצות, בדרך כלל נטולות כל קשר למידת הסיכון האובייקטיבית הכרוכה בפעילות המוצעת. אבל בכל מה שהיה קשור להתנהלותו בעולם שמחוץ לבית, אבא שלי פשוט לא פחד. הוא לא חשב פעמיים על מה אנשים יגידו או יחשבו, הוא לא חשש להיפגע, להתעמת, להעליב או להיעלב. היושרה הקיצונית שלו, האמונה האדוקה שלו ברעיון שיש לו גם חובה וגם זכות לומר בדיוק את מה שהוא חושב, היו הכוח המניע מאחורי 50 שנות הפעילות הציבורית שלו. לאבא שלי קראו דברים שהיו מעוררים חרדה, הרוחי חרטה או לפחות מחשבות שניות אצל כמעט כל אחד מאיתנו. האירועים האלו ידועים לכל מי שמכיר את הביוגרפיה הלא שגרתית שלו, אבל ראוי להזכיר אותם בכל זאת. ב-1983 הוא נתבע בבית משפט בפריז על ידי ברטראן דה ז'ובנל, פילוסוף צרפתי שטען כי הספר לא ימין ולא שמאל הוציא את דיבתו כפשיסט. ב-2008 התפוצץ מטען חבלה בפתח ביתו שכוון לשעה שבה נהג לצאת לסגור את שער הכניסה על ידי הרוצח המורשע יעקב טייטל. בין לבין היה מכל טוב, שיחות נאצה, איומי רצח, אימותים קשים מול אינטלקטואלים צרפתים שהתקשו לקבל את הטענה על צמיחת האידיאולוגיה הרצחנית בקרבם, כמו גם מול היסטוריונים ישראלים שנאבקו נגד הדיוקן הלא מחמיא של התנועה הציונית. כל אלו העסיקו אותו מאוד ולפעמים גם הסעירו אותו, אבל הם מעולם לא פגעו בנחישות שלו או בביטחונו העצמי שהאמת איתו. תאמרו, פריבילגי, פרופסור מן המניין עם קביעות, לא הסתכן בכלום. אבל צריך לזכור שזה לא התחיל כך. כשעלה לארץ בשנת 1951, יתום בודד, חסר כל, הוא נאלץ לפלס את דרכו לגמרי לבד. במשך תקופות ארוכות לא יכל להרשות לעצמו לאכול יותר מפעמיים ביום. הוא נלחם על הזכות ללמוד בתיכון וספג דחיות משפילות מבתי ספר בחיפה שרצו לקבל רק בנים למשפחות מבוססות. את הפריבילגיות שזכה להן קנה בעבודת פרך ובלי שום הנחות. גם בצרפת, צריך לומר, הוא היה אאוטסיידר, פליט יהודי פולני שהפך ישראלי, חי בירושלים, אבל ידע לבוא לפריז ולומר לצרפתים שאין כמוהם קנאים לתרבותם ולהיסטוריה שלהם, שהפשיזם צמח אצלם בבית, ולא בחצר האחורית, אלא בסלון. אדם שהתעצב בתור ילד ונער במצבים של חוסר ביטחון כל כך קיצוני, יכול היה גם להיות הרבה יותר מהוסס, הרבה יותר נשוי לקונצנזוס, תמיד צמא לאישור. אצלו, באופן שאף פעם לא יכולתי לפענח עד הסוף, הפחד הנורא שחווה בתור ילד במלחמת העולם השנייה, התרגם לתעוזה אדירה.
למרות שהוא אף פעם לא שכח את המראות והקולות של הגטו, בסיפור שלו הוא לא היה הילד היהודי הנרדף, אלא החייל שמביס את הנאצים. כזה הוא היה גם בתור מפקד בצהל שנלחם בחזית בארבע מלחמות, וזה גם מה שמסביר את העובדה שלמרות התאוב שחש כלפי מפעל הכיבוש על האפרטוס הצבאי המוציא אותו לפועל, הקשר הרגשי העמוק שלו לצבא נותר שריר ואיתן כל חייו. לא תמיד היה קל לחיות לצד זה. אחרי שהתפוצץ מטען החבלה בביתו, הוא התייצב מול המצלמות ונתן את הפרשנות שלו לדברים. גם כשלשבק עוד לא היה קצה חוט, לא היה ספק שמי שניסה לפגוע בו היה מתנחל, ושהניסיון הזה מבטא את הזליגה של האלימות המתנחלית אל תוך הקו הירוק, ואת התפשטותו של המאבק המתנחלי מהפלסטינים הנאחזים באדמותיהם אל היהודים שתומכים בהם. אני, שלא ירשתי ממנו את אומץ הלב הזה, ביקשתי ממנו באותם ימים שאחרי פיצוץ המטען להוריד את הטון. כבר הגענו למצב שיש פצצה בבית, אמרתי לו, אולי די, אבל הוא לא שמע לי, לא יכול היה לשמוע לי. כמה ימים אחרי הוא הופיע בערב מיוחד במכון הישראלי לדמוקרטיה שהתקיים בעקבות הפיגוע. כפי שנהוג במצבים האלה, מטרת הערב הייתה להרגיע את הרוחות, להסכים שאת האימות הפוליטי צריך לנהל באופן מכבד ותוך הסכמה על כללי המשחק הדמוקרטיים. למרות הטון המפייס שניסו להשרות המארגנים, הוא התעקש לדבר על הדבר עצמו ולא על השיח סביבו. חסר פשרות כתמיד, ישב שם מול ישראל הראל, שהוזמן לייצג את הצד השני, ואמר שמפעל ההתנחלות הוא זה שמייצר את האלימות שתחסל את הדמוקרטיה בישראל. לא היה לו עניין או סבלנות לפיוס עם היריבים האידיאולוגיים שמאיימים על עצם קיומה של המדינה שנתנה לו בית. אנשים בקהל, כולל אני, התכווצו בכיסאותיהם. לא היה אכפת. כשנתפס יעקב טייטל, המחבל שהניח את המטען, לא עשה הנחות לשבק, שלא הצליח למנוע את שלל הפשעים המחרידים אותם הוציא טייטל לפועל לפני שהגיע אל אבא שלי, ולמעשה לא עשה מאמץ אמיתי ללכוד אותו עד שניסה לפגוע ביהודי. האיש הזה הביא איתו כמויות גדולות מאוד של נשק, התארגן, הכל ישב אצלו בבית, הוא אמר, אז בראיון טלוויזיוני. אף אחד לא ידע שום דבר, לא הבין, לא ראה, לא שמע, כאילו הוא הגיח מהחלל החיצון. הוא פעל עד שעשה את הטעות והניח צינור מלא בחומר נפץ בדלת שלי. אני יודעת שגם לאחרים לא תמיד היה קל איתו, כי הוא ציפה מהם למה שציפה מעצמו. מעמיתיו באוניברסיטה ומהאוניברסיטה כמוסד דרש את אותה יושרה, את אותו אומץ לב ציבורי שעבורו היה טבע שני. ב-2019, בעקבות התנהלותה של האוניברסיטה העברית בפרשת קרולה הילפריך, האשים את נשיא ורקטור האוניברסיטה במאמר בהארץ בכך שזרקו אותה לכלבים שלקו באובדן השתונות, ושוב ציטוט, שנתנו דוגמה לא מחמיאה במיוחד לסטודנטים, שממנה ילמדו לא איך לדבוק באמת ולקבל אחריות באומץ, אלא איך למרוח את הכישלון ולהתחמק מהשלכותיו. אתם יכולים לתאר לעצמכם איך נראתה תיבת הדואר הנכנס שלו אחר כך. גם מהבית הזה, האקדמיה הלאומית למדעים, אבא שלי ציפה לי יותר. הוא היה גאה מאוד בחברות שלו כאן, והעריך הערכה עצומה את עמיתותיו ועמיתיו. אבל הוא היה גם מתוסכל מאוד מהעובדה שבית הלורדים הזה, שמאוכלס באנשים שבאמת אין להם מה להפסיד, אומר כל כך מעט על כל כך הרבה דברים חשובים. הוא ציפה מן האקדמיה הלאומית למדעים, כמו מן האקדמיה הישראלית בכלל, להרים את קולן בבירור, להיות הרבה יותר אסרטיביות. כמי שהמלחמה בכיבוש הייתה מפעל חייו, לא פחות מהמפעל המדעי שלו, הוא ציפה שהאקדמיה הלאומית תתנגד בתקיפות לצירופה של אוניברסיטת אריאל למועצה להשכלה גבוהה, ומתן הלגיטימציה שהצעד הזה מסמן כלפי מוסד שעצם קיומו מוגדר כפשע מלחמה על פי אמנת ז'נבה, ושכל ההיגיון מאחוריו הוא לקיים את הסטטוס קוו בשטחים, ולאפשר למדינת ישראל להמשיך ולשלול את זכויות האדם של מיליוני אנשים. אם את המוות אפשר היה להדוף רק בכוח האישיות, כנראה שהוא היה עדיין כאן. אבל הוא איננו. נשארו הזיכרונות והלקחים. הזיכרונות הם של המשפחה,
והם חורכים את הנפש של כולנו במתיקותם. אבל הלקחים הם של כולם. לא כל אחד יכול להיות כל כך חסר פחד כמו אבא שלי, ואולי גם לא כל אחד צריך. אבל אפשר לקחת משהו ממורשת חוסר הפחד שאותיר לנו, שהיא יותר מהספרים ומהתזות ומהמחלוקות שמזוהים עם שמו, מורשתו האמיתית. אז אני אנצל את הבמה הזו לומר קודם כל לעצמי, ורק אחר כך לכל חבריי באקדמיה שהתמזל מזלם והם חברי סגל בעלי קביעות, שאנחנו צריכים להיות קצת פחות מחושבים, קצת פחות מוטרדים מהמשקיף בכיתה, מהרשימה השחורה, ממה יגיד הרקטור, ממה יחשבו בוועדת הקידום, ממה יכתבו ברשתות. יש לנו פריבילגיה אדירה, יחידה במינה, להגיד את מה שאנחנו חושבים. אבא שלי חגג את הפריבילגיה הזו וניצל אותה עד שכבר לא יכול היה. בואו ננצל אותה גם אנחנו, שעודנו כאן. תודה רבה. אני רוצה להודות על הרצאות יפות להפליא בעיניי, ושהן כולן לכבודו של זאב, ואני מודה מאוד לכל אלה שתרחו מן האקדמיה בקיום כנס מלמד ומרגש. תודה לכולם.